אוקיי, אז אלה המזרונים, זה התחתון, יש לי אותו כבר שנתיים, זה העליון, זה של 6 חודשים, והמזרונים, כמו שאתם רואים, כרגע מנופחים, והם לחלוטין 100% תקינים. מנופחים כבר במשך יומיים. ירון ביקש שנעשה קצת קמפינג ביתי פה במרפסת, אז התקנו את האוהל וישנו ביחד באוהל במרפסת ככה, וזה היה לפני יומיים. עדיין המזרונים מנופחים. בכל אופן, המזרון הזה שהזמנתי, והנה עכשיו אתם יכולים לראות את החורים, הגיע עם חורים, אבל את החורים האלה לא יכלתי לראות בעין, ממש אי אפשר לראות גם אם אני מתקרב פה במצלמה. אתם לא תצליחו לראות שום דבר משמעותי שעוזר לראות את החור. אז מה שעשיתי כדי למצוא את החור, זה היה קשה, ניסיתי שתי שיטות. השיטה הראשונה זה פשוט לשפשף את המזרון עם סמרטוט רטוב עם הרבה מים, ואז וסבון, ולראות אם יש איזה מקום שיוצאים ממנו בועות, אבל זה לא פתר את הבעיה, כי לא הצלחתי למצוא את החורים האלה. ומה שבסופו של דבר עשיתי זה פשוט מיליתי אמבטיה, ככה קיפלתי את המזרון כל פעם ככה, כל פעם בנקודה אחרת כדי שהוא יוכל להכניס את כולו, עד שכשהגעתי לנקודה הזאת וזאת ראיתי שבעצם יוצא מהם ממש זרזיף קטן מאוד של בועות אוויר, ואז סימנתי את זה עם מרקר שחור, שבגלל זה גם קצת רואים עדיין פה משהו, אחרת יכול להיות שאפילו לא יורים לך את התיקון. וזהו, אחרי זה השתמשתי בדבר הזה. עכשיו, יש שתי אפשרויות לתקן מזרון. אפשרות אחת להשתמש בפד, לברוח את הדבק סיליקון הזה, ואז להדביק את הפד. אבל מכיוון שמדובר בחורים קטנים, ההמלצה שהייתה כתובה במין כזה אלון קטן, שמגיע איתם, זה עוד אחד שיש לי, הייתה שאם זה חורים ממש קטנים, אז פשוט לשים רק את הדבק סיליקון. אז זה מה שעשיתי, שמתי את הדבק סיליקון, שכבה ראשונה כזה, ככה מורחים טיפה עם האצבע, וממש שכבה דקה צריך לשים. אחרי זה ליתר ביטחון, למרות שלא ביקשו את זה, אני העדפתי לשים, אחרי שזה התייבש, העדפתי לשים עוד איזה שכבה ממש דקה, ככה רק כדי שיהיו כמה מולקולות שככה יספגו את השימוש היומיומי בלי שיגיעו ככה אולי לחור. לא יודע אם זה הכרחי או לא, אבל עשיתי את זה. וזהו, מאז כמו שאתם רואים, יומיים, המזרון מנופח. זה גם כן מנופח, שתיהם מנופחים באותה מידה. וזהו, התקלה נפתרה. אם יש לכם איזשהו בעיה, גם ממליץ לכם לקחת את הדבר הזה לשטח, אם יש לכם מזרוני תרמורסט. כי אם יש לכם איזשהו אגם או מקור מים שאתם יכולים לטבול את המזרון, אפילו אם יש לכם חור קטן, אתם תצליחו לפתור את זה. זהו, גם כן זו אופציה נוספת. זהו, אז תודה לכם על הצפייה, ונתראה בווידאו הבא.